נשתף את המסך, ובעצם נתחיל אולי כמעט מיד מאיזשהו דמו, אבל אולי ראשית אני אראה שני סליידים. אז בעצם מה שטקסוטו עושה, זה מאפשרת לסטודנטים ועוזרי הוראה לתקשר עם סטודנטים דרך אמצעי התקשורת הסטנדרטי שכולנו משתמשים בו, המערכת המסרים המיידים הנפוצה ביותר בעולם, וואטסאפ. והבעיות שאנחנו... תריץ את המצגת. לא במצב הרצה, זה לא נורא, אבל אם אתה יכול להריץ הספרית. זה מה שתקע לי משום את המחשב הזה, אני מעדיף להיכנס. אז אין בעיה, שכך, זה בסדר. הבנתי למה אתה מתכוון. אז בעצם וואטסאפ, כמו שאנחנו יודעים, זה פתרון הקשר המועדף על כולם. ודאי אתם מכירים את התופעה שקבוצות וואטסאפ נפתחות עבור כל קורס, בדרך כלל על ידי הסטודנטים בעצמם, אבל הבעיות הן שחלק מהסטודנטים לא מכירים את הקבוצות האלה, לפעמים סגל ההוראה נמצא בתוך הקבוצות ולפעמים הוא לא נמצא, כדי לא לחשוף את מספר הטלפון שלו, משהו אינרנטי שקורה כשאתם מצטרפים לקבוצה, והתוצאה היא, כמו שאתם יכולים לקרוא קדימה, היא שחלק מהסטודנטים לא נמצאים בקבוצות האלה, התוכן שנמצא בקבוצות האלה הוא לא עובר שום מודרציה ושום... בקרה על ידי, הסגל, כי הוא לא המנהל של הקבוצה בדרך כלל, וגם אם הוא כן, הודעות שנשלחות בקבוצה, אי אפשר לעצור אותם כבר, והפידבק שאנחנו מקבלים בעצם בייחוד ממוסדות חינוך, זה שלפעמים גם יש כל מיני נושאים לא אתיים בתוך הקבוצות האלה, המרצה לא רוצה שזה יקרה, ואם זה קורה הוא לא רוצה לדעת מזה. אז המערכת בעצם נבנתה בצורה כזאת שהיא מדמה קבוצת וואטסאפ, אבל אין פה קבוצת וואטסאפ אמיתית, יש פה מספר מרכזי של המערכת, שמחבר ומקשר בין כל האנשים האלה שאתם רואים מסביב בשקף הזה, בינם לבין שאר המשתתפים, אבל עם לוגיקה שנבנתה בצורה טיפה יותר מעניינת, ויותר חשובה לסוג הזה של התקשורת. אז אולי אנחנו נקפוץ לאיזשהו דמו זריז, ונשתף אתכם. באיך זה קורה. בעצם אני רוצה לייצר כרגע איזשהו אירוע, יש לנו שני מודים של אירועים במערכת, בואו נתחיל ממוד שנקרא אירוע, אני רוצה לייצר אירוע של שאלות ותשובות. אז אני מוסיף, נראה לכם את תהליך יצירת האירוע, אני מוסיף אותו כאן, נותן לו שם, שאלות ותשובות בכיתת האוניברסיטה, הקורס, בסדר? בוא נגיד שזה קורה היום בשעה 10 בבוקר, ואני יכול להוסיף איזשהו טקסט מקדים, ואני יכול להוסיף עוזר הוראה, את מספר הטלפון שלו כאן, וברגע שאני לוחץ על סייב, אני מקבל מהמערכת איזשהו קישור, בדיוק בצורה זהה, לאיך שזה מתבצע כשאני מארגן שיחת זום או וובינר, ואני אשלח את הקישור כאן בצ'אט, ואני אבקש מכם להצטרף. הקישור הזה הוא מקפיץ אתכם, שימו לב שבצ'אט שלחתי קישור, נא ללחוץ עליו או ממחשב או מטלפון, ואתם בעצם תצורפו לתוך חדר האירוע. האירוע הזה עומד להתחיל בשעה קבועה מראש, אני יכול להוסיף פה איזשהו דיסקריפשן, יש פה כל מיני פעילויות נוספות שאפשר לעשות, ואני גם אצטרף אליו ממכשיר נוסף שיש לי. אנחנו נרפרש פה את המסך הזה כדי לראות מי יצטרף. גם מי שמצטרף באיחור יכול לראות בעצם לראות את התוכן, ואני רואה שכבר יש לי את רשימת המשתתפים. אוקיי, בצד שמאל, מספרי הטלפון של המשתתפים אוטומטית מגיעים אליי, מבלי שהייתי צריך לדעת את המספרים שלהם. אני המרצה, אני יכול לראות את כל מי שמצטרף פה לאירוע, אני רואה שבצד ימין יש אותי כמנחה, כהוסט של האירוע הזה, וגם את משה שצירפתי אותו כמשתתף דמי, שיעזור לי בעצם עוזר ההוראה שלי, אז יש לנו כבר 15 משתתפים, ואני מתחיל את האירוע, מי שלא הספיק להשתתף, יצטרף ויקבל בעצם את כל התוכן של האירוע גם לאחר שהוא מתחיל. אז אני המרצה, ומחר יש מבחן בקורס בביולוגיה לצורך העניין, ואני רוצה לאפשר לכם הסטודנטים לשאול שאלות.
ברגע שהאירוע התחיל, אני מקבל את המסך הזה. גם עוזר ההוראה שלי נכנס ומקבל את המסך הזה. שלום לכולם. מזמינים לשאול שאלות לקראת המבחן. ברגע ששלחתי את זה, ההודעה הזאת מופצת בעצם לכל המשתתפים, לכל המשתתפים בקבוצה שלנו, ואתם מוזמנים לשאול שאלות. בואו נכניס את השאלה הראשונה, פשוט לכתוב שאלות בוואטסאפ. אז אני כותב פה שאלה אחת. בבקשה, אז אנחנו רואים פה בצד שמאל את רשימת השאלות ששלחו המשתתפים. שימו לב מי שנמצא בתוך האירוע שאתם לא מקבלים את אתם לא מקבלים ולא רואים את השאלות של שאר המשתתפים, רק את את הטקסט הבודד, ההודעה היחידה שאני שלחתי כאן. ברגע שאני רוצה להתחיל לענות על השאלות, אני לוחץ כאן על השאלה שאני רוצה לענות עליה, היא קופצת למרכז המסך, ואז אני יכול להגיד שתהיה בשעה 10 בדיוק, ורק ברגע שאני עניתי על השאלה הזאת, היא מופצת לכל המשתתפים, ויחד עם השאלה שנשאלה, שאלה ותשובה, שאלה ותשובה. דנית, אם אפשר לקבל... כן, בבקשה. סליחה שאני מפריעה לך שנייה, פשוט יש כאן שאלות בצ'אט, וחבל שהם לא... זה עובד מדהים, זה פשוט צריך להדליק את הוואטסאפ בווב, מי שנמצא עם המחשב. כן, או בוואטסאפ ווב, או פשוט להעביר את הקישור הזה לנייד וללחוץ משם. בדיוק. כן, אין בדרך כלל בעיה של הצטרפות, יש אלפי משתתפים שכבר הצטרפו דרך הקישור הזה, אז אם יש איזושהי בעיה, זה כי הוואטסאפ ווב לא מחובר, או לפעמים בעיה של פיירוול, אבל לסטודנטים כמעט אף פעם אין שום בעיה כזאת. דני פה שואל אם יהיו שאלות על חיידקים, אז בואו נעלה על השאלה. זה חלק מהחומר. עכשיו, בואו נראה מה קורה כשעוזר ההוראה שלי עונה על איזושהי שאלה. אז בוא נגיד ש טובה שאלה שאלה איך אני מציע להתמודד עם זני הקורונה, ואני עונה כרגע על שאלה אחרת, אבל עוזר ההוראה שלי עונה על השאלה הזאת. וברגע שעוזר ההוראה שלי ענה על השאלה, היא תשלח לכל המשתתפים האחרים, אבל היא תיעלם לי מרשימת השאלות. אז בעצם הרבה אנשים יכולים להשתתף, הרבה מרצה ועוזרי ההוראה שלו יכולים להשתתף במהלך האירוע הזה, וכולם עונים על כל עוזרי ההוראה רואים את השאלות ויכולים לענות עליהם, והמערכת מפיצה את השאלות והתשובות. נכון, אז ישי, אם באמת אתה לא רואה שאלות של אחרים, יש סיכוי שאתה תשאל את אותה שאלה, ואז אני פשוט יכול לענות לך, ישי, ראה תשובתי לנועה, אם עניתי על זה קודם, ואז אתה יודע שהתייחסתי לשאלה שלך, ואתה גולל טיפה למעלה ורואה את התשובה. בעצם המערכת הזאת מאפשרת לכל הסטודנטים לקבל בצורה טקסטואלית את כל ההודעות, ולקבל, וזה נמצא אצלם קבוע בתוך הוואטסאפ, הם יכולים להיות בקשב חלקי, הם לא חייבים לשבת כמו בוובינר מול מסך מחשב ולהיות קשובים כל הזמן, אלא יכולים פשוט לעשות גם עוד דברים אם הם רוצים, ובכל מקרה כל התוכן נמצא זמין עבורם אחר כך. מי שמצטרף אחרי תחילת האירוע מקבל את כל התוכן, וזה בניגוד לקבוצת וואטסאפ, וככה המערכת בעצם בנויה. הטלפון הזה הוא לא של המורה, הטלפון הוא של המערכת, וברגע שהאירוע הזה יסתיים, אתה למעשה לא תוכל לתקשר עם המרצה יותר. הוא לא חשף בפניך את מספר הטלפון שלו, הוא הסכים להיות זמין היום בשעה 10 בבוקר, עד השעה 10 וחצי או עד 11, וברגע שהאירוע נגמר, אין לך יותר קשר איתו, ואם אתה תמשיך להתכתב עם המספר הזה, אתה תתכתב עם צ'טבוט. אוקיי, תודה. אז הנה, אז בואו נעלה אולי בעל פה על חלק מהשאלות שנמצאות כאן. אז לא, אני יכול, בתור המרצה, יכול לדעת כמה משתתפים יש, אבל שאר הסטודנטים לא מקבלים את המידע הזה, לא יודעים כמה סטודנטים אחרים יש, וגם כשאני עונה לך על השאלה שלך, אז אתה תקבל אך ורק את השם של השואל ולא את מספר הטלפון שלו. אוקיי,
תומר, שואלים כאן אם המשתתפים יכולים לקיים דיון בעצמם בקבוצה. כן, אז זו שאלה טובה, ואנחנו עכשיו נעביר את המוד, עכשיו אני מכניס פה פנימה את הוואטסאפ שלי, את החלק הזה, ויכול להראות לכם שאני יכול לתפעל למעשה את כל, את כל האירוע הזה בתור מרצה, גם מהוואטסאפ שלי, ובואו נעבור עכשיו, נשנה את, את אופן הפצת ההודעות. נכנסתי לתפריט ניהול של, של מרצה, של המרצה, של המנהל, וכרגע ההודעות יופצו לכל המשתתפים. אוקיי, אז כולכם מקבלים הודעה שמעתה הודעת הקהל יופצו לכולם, וכל משתתף שכרגע יכתוב הודעה, היא תופץ לכולם, עם השם שלו, אבל בלי המספר. אוקיי, מספרי הטלפון אף פעם, אף פעם לא נחשפים לשאר המשתתפים. קבוצה שנפתחת, באירוע לא נשארת פתוחה, אבל תכף נדגים ערוץ שכן, שכן יאפשר קבוצה פתוחה. אוקיי, רונית, אז בעצם עכשיו את שואלת איך אפשר לשנות את הדבר הזה. זה, אני לא רוצה להיכנס כרגע להוראות הפעלה, אבל כן אפשר יהיה, כן, מי לקוחות שיצטרפו לשירות ומרצים שיצטרכו עזרה יקבלו מסמכי תיעוד ויקבלו גם את העזרה. אבל אפשר די בקלות לשנות פרמטרים שונים, גם את שינוי, שינוי שיטת ההודעות. אז דקה לפני שאנחנו נעצור כאן, אני יכול להראות אולי עוד משהו אחד קטן, נכניס חזרה את הוואטסאפ, בעצם בתוך תפריט הניהול אני יכול לעשות דבר נוסף, אני יכול כרגע להפסיק את הודעות הקהל. יש לי הרבה רעש, אנשים שואלים יותר מדי שאלות, אין לי יותר זמן לענות על השאלות שלכם, ולכן מעכשיו אתם לא תוכלו לשלוח שום שאלה. כל השאלות שנכנסו אני יכול לענות עליהן, אבל יותר אי אפשר לשאול שאלות. עכשיו, לגבי, היו פה שאלות, מה קורה אם, אם רוצים למחוק שאלה, אז כן, אם אפשר לקבל את הטופס של הבחינה, דנית שאלה אם אפשר לקבל את הטופס של הבחינה, התשובה היא שאני לא רוצה לענות על השאלה הזאת בכלל, ולכן, אם אני לא עונה עליה, שאר הסטודנטים לא רואים לא את השאלה ולא את התשובה, אבל אני אפילו יכול גם להסתיר אותה פה מרשימת, מרשימת השאלות, וגם היא תיעלם לשאר עוזרי ההוראה שעוזרים לי לענות על השאלות. תומר, שואלים כאן אם למרצה יש מעקב מי קרא את ההודעות. כרגע אין את המעקב הזה, אבל זה משהו שהוא בתוכנית להוסיף. כלומר, אנחנו נוסיף את האפשרות לראות את רמת האנגייג'מנט בתוך האירוע, כמה סטודנטים צופים בהודעות האלה, כמה סטודנטים שואלים שאלות, ואפשר יהיה באמת לדעת עד כמה האירוע הזה מוצלח לפי הפרמטרים האלה. אוקיי, אז מה ראינו פה? ראינו אירוע שבו אפשר, ראינו אירוע שבו אפשר לשלוט בשיח, אפשר לאפשר לכולם רק לשאול שאלות, או שכולם יפיצו את ההודעות לכולם בסוג של דיון, שם כמובן אני כבר לא יכול לשלוט בתוכן של ההודעות, אבל הם לא רואים את מספרי הטלפון אחד של השני, ואם יש לי יותר מדי שאלות ואני רק רוצה להוריד את הסטק של השאלות שנשאר לי פה, אני יכול לעצור את זה ויותר הסטודנטים לא יכולים לשאול שאלות. אני רוצה להתייחס לשאלה שהייתה, כי יש לנו קצת, אנחנו טיפה קצרים בזמן, אבל כדי להראות איך אנחנו כן יכולים לעבוד בצורה המשכית ולא רק במסגרת של קבוצה, אני אסגור את האירוע הזה, ואני שלחתי לכם הודעה אחת אחרונה, שהיא בעצם קישור להצטרף לערוץ שפתחתי. אני כרגע אסיים את האירוע. ברגע שסיימתי את האירוע, בעצם אתם לא יכולים לכתוב שום שאלה נוספת, אתם תקבלו את התפריט הראשי של המערכת, אני אבקש מכם רק ללחוץ על הלינק האחרון ששלחתי. ואני רוצה להתייחס לכמה שאלות שהיו כאן, אז האם אפשר להוריד את קובץ, להוריד בעצם את התוכן של השיחה שהייתה? כן, אני נכנס לתוך Archived Events, גולה לתוך האיבנט הרלוונטי שלי, ופה אני יכול לראות גם דוח של כמה משתתפים השתתפו פה בתוך האירוע שלי. משהו שלא הזכרתי זה שכל אחד יכול לבחור כינוי, אנחנו לא הספקנו לעשות את זה, כל אחד יכול לבחור כינוי כדי שהשם שלו מהוואטסאפ לא יופיע לשאר המשתתפים גם אם הוא כותב הודעה, ויכול להישאר אנונימי לחלוטין.
ברגע שאני אלחץ כאן על Download Transcript, המערכת תייצא קובץ אקסל, שבו אפשר לראות את כל השאלות והתשובות שהיו במהלך האירוע, אפילו שאלות כאלה שאני לא עניתי עליהן. נעביר את זה למסך הזה. אז הנה, השאלות והתשובות. הנה שאלה, באיזה שעה מבחן? בשעה 10. מי שאל אותה? דני, וזה מספר הטלפון שלו. אם יהיו שאלות על חיידקים, מי שאל? טובה וכן הלאה, כל השאלות שאני עניתי עליהן. ובטאב השני יש לי כאן את השאלות שלא עניתי עליהן. או בגלל שלא, או שמחקתי אותם, או שלא הספקתי לענות, כי לא רציתי לענות. אז זו התשובה לזה. אז בואו עכשיו נסתכל, אנחנו סיימנו בעצם עם המסך הזה, אבל אני אכניס את המסך, את הוואטסאפ שלי פנימה כאן, ובעצם אני רוצה להסתכל על מוצר אחר שיש לנו כאן, ונמצא את הערוץ הזה, רק שנייה אחת. אוקיי, מספר 2. בואו נסתכל על רשימת המשתתפים. אז בעצם שלחתי לכם קישור הצטרפות לערוץ, הקישור השני ששלחתי, ואלה המשתתפים שהצטרפו עד כה. מי שרוצה להצטרף, יכול להצטרף. יש לי כאן את הפריט, את קישור ההצטרפות, שאני רוצה כרגע לצרף גם, אני רוצה לצרף גם משתתף נוסף שאני אראה אותו. אוקיי, אז בעצם כרגע יש לי ערוץ שלא מוגבל בזמן, הוא לא במסגרת של אירוע, אבל הוא מאפשר תקשורת דומה לתקשורת שביצענו עד עכשיו. אם אני רוצה לשלוח, בעצם זה איזשהו ערוץ תקשורת שיכול ללוות אותי במהלך הסמסטר, שלום לכל הסטודנטים בקורס. כאן יועברו הודעות במהלך הסמסטר, וגם פה אתם מוזמנים לשאול שאלות. אוקיי, פשוט תרגישו חופשי לכתוב כל שאלה, או ללחוץ על מענה, או פשוט ללחוץ על השאלות, פשוט לתקתק את התשובה בוואטסאפ, וההודעה תופץ אליי ואל מנהלי האירוע האחרים, שזה יכולים להיות עוזרי ההוראה שלי. זה גם יופץ באתר הקורס? אז זהו, אז אם השאלה היא לגבי אינטגרציות, אתר הקורס, אני מניח שאתה מתכוון למודל, כן. אז כרגע אין אינטגרציה למודל, אבל בהחלט אפשר לבנות כזאת בצורה יחסית פשוטה, ובצורה דו-כיוונית. אפשר להעביר את כל הודעות הקורס אל הוואטסאפ של הסטודנטים ולשלוח את זה בערוץ הרלוונטי, ואפשר, כל סטודנט יכול להיות רשום לכמה ערוצים שהוא רוצה, ואפשר חזרה, אפשר לשלוח את ההודעות שהסטודנטים כותבים פה, או המרצה כותב פה, ישירות חזרה לתוך המודל, וזה יופיע גם שם. אז אפשר לבנות אינטגרציה כזאת, אבל כיום היא לא קיימת עדיין. טוב, תומר, זה מדהים. אנחנו תכף צריכים לסיים. יש משהו חשוב שאתה רוצה להגיד לקראת סיום? לא, אני סיימתי למעשה, אבל למעשה הערוץ תקשורת הזה ששלחתי לכם נשאר פתוח, אתם מוזמנים לשאול כל שאלה ולתקשר איתנו עם הצוות של טקסות או דרך הכלי הזה, גם לשאול כל שאלה שלא עניתי עליה קודם. אז אני רק אבקש מכל המציגים, תהיה לנו הפסקה ב-10:40 עד 11, אם תוכלו להישאר, יכול להיות שאנשים יהיו להם שאלות בסוף הפרזנטציות של כולם, אז אני אשמח אם תוכלו להישאר לענות גם כן על שאלות, בסדר? ברצון. מעולה. אוקיי, אני לא אענה על שאר השאלות שנשארו, כדי לא לגזול זמן ממי שמציג אחריי, אני אתייחס לכל השאלות אחר כך, ומוזמנים להצטרף לערוץ, אני גם אשים את הקישור פה בצ'אט, וזהו, אני סיימתי, תודה רבה. אני רק רוצה לחדד דבר אחד, תומר, גם במפגש המוקדם שלנו ראינו את זה, בעצם אפשר לנהל פה מספר ערוצים במקביל, בנקודת מבט של סטודנט, זה מספר קורסים, שכל אחד מהם מקבל את התכתובת שלו, כמו שאמרנו, עם הפרטיות והאנונימיות של כל המערכת, ובעצם עם יכולת מאוד משמעותית של ניהול של המרצה. תודה רבה, אלי. זה הסיכום שאני זיהיתי מאצלנו. תודה רבה, תומר, ומיכל, נמשיך עם הדובר הבא.
אלי, אתה מרכז לנו בסוף את כל מי שהציג? בסוף נרכז את כל מי שהציג, אנחנו גם נבנה את הקונסורציומים שדיברנו עליהם, של שניים, שלושה מוסדות שילבו כל פיתוח, ובעצם ננסה ליצור פה איזושהי מערכת משותפת, לקדם את הפיתוחים האלה ביחד. האמת שאני גם חייבת להגיד עוד מילה אחת על הדבר הזה, בדרך כלל אנחנו נתקלים בכל כך הרבה קשיים בהטמעה של טכנולוגיות חדשות, וכאן זה המוצר הזה מדהים שכבר הטכנולוגיה היא מוטמעת כל כך חזק אצל כולנו, וזה פשוט מתלבש על משהו קיים וזה נהדר. אז תודה תומר, ועכשיו אני... היתרון באמת שכל הסטודנטים כבר שם. כל הסטודנטים שם, כן. וגם המרצים כבר שם, כן.